שלום. לפני 7 שנים במהלך ימי העיון, אמי מורתי הלכה לעולמה, ומיני אז אני מקדיש את השיעורים שלי בימי העיון לזכרה, וכך אעשה גם היום. אבל השנה... מה את זה? השנה בנוסף התבקשנו להכין את השיעורים בתודעה של הכרת הטוב לישיבת הר עציון שבה זכיתי ללמוד, ואני רוצה להקדיש את השיעור לישיבה בכלל, אבל את השיעור הזה על איוב, על דמותו לדמותו של מורי ורבי האהוב הרב עמיטל זיכרונו לברכה, שמעולם לא דיבר על עצמו כאיוב, אבל לא אחת שאלנו את עצמנו, ואני אדבר בשמי, שאלתי את עצמי, האם מי שכתב על עולם בנוי ואחר כך חרב, ושוב בנוי, אבל מי שחרב עליו עולמו אינו מייצג את מה שאנחנו נעסוק בו היום. אשר על כן, אני מבקש לנסות איתכם היום לחשוב על מעין סקירת יעף של ספר איוב, ולניסיון להבין על מה הספר הזה בעצם מדבר. מהו הנושא? וכדי להתחיל בדיון הזה, אני מבקש להפנות אתכם לדף המקורות ולמקור הראשון. שם ראינו את שם מופיעים דברי הגמרא במסכת בבא בתרא דף י"ד עמוד ב', וכך אומרת הגמרא: משה כתב ספרו ופרשת בלעם ואיוב. הגמרא אומרת לכאורה דבר פשוט. הגמרא מנסה לומר מהם הספרים מספרי המקרא שנכתבו בידי מי, ויש רשימה ארוכה, אני לא אכנס לזה, כבר ככה זמננו קצר. אז הגמרא אומרת שמשה רבנו כתב את ספרו, כלומר את ספר התורה, ואת פרשת בלעם, כאילו שפרשת בלעם היא לא חלק מהתורה, ואת ספר איוב. ונשאלת השאלה כיצד להבין את הגמרא הזאת. אפשר לומר שהגמרא רוצה בהתחלה לומר שמשה רבנו כתב את כל התורה כולה. כידוע יש מחלוקת בגמרא, כמעט על אתר, האם משה כתב את 8 הפסוקים האחרונים בתורה עם לאו? האם משה מסוגל היה לכתוב את הפסוקים שמדברים על מותו? או שמה כהכרעת הגמרא, הפסוקים הללו נכתבו על ידי תלמידו יהושע, שכתב את סוף התורה, דהיינו את 8 הפסוקים האחרונים ואת ספרו, את ספר יהושע וכולי. אבל הגמרא מדברת גם על פרשת בלעם. מה פשר? מה זאת אומרת? אז אפשר לומר שהגמרא רוצה להדגיש שיש בתורה מימד אוניברסלי.
כלומר, פרשת בלעם היא ההכרה בעובדה שיש גם בידי אומות העולם נבואה. ואם נבין נבואה, כמו שהרמב״ם מבין, דהיינו האפשרות של האדם למצוינות אינטלקטואלית. למצוינות אינטלקטואלית שמסתיימת במצוינות אתית. הרי שהפוטנציאל הזה הוא גלום במה שקוראים פרשת בלעם. פרשת בלעם מלמדת אותנו שהדבר הזה הוא אפשרי. אבל אז הגמרא מוסיפה ואומרת שיש גם את איוב. איך להבין את הדבר הזה? מה הפשר שמשה כתב את ספר איוב? במקור הבא, אם תעיינו, תראו שהגמרא אומרת איוב בימי משה היה. כתיב הכה מי ייתן איפה ויכתבון מילי, וכתיב התם ובמי ודא איפה. הגמרא עושה גזרה שווה למילה איפה, שמופיע גם באיוב וגם אצל משה, ומזה היא רוצה ללמוד שאיוב חי בימי משה. ומיד ממשיכה הגמרא ואומרת, ואימה בימי יצחק, אולי אנחנו נגיד שאיוב חי בימי יצחק, כי גם לגביו אפשר לעשות גזרה שווה. אומרת הגמרא, מאיפה הוא הצד צייד, גם אצלו כתוב איפה, אז אולי מדובר ביצחק. אני מדלג, אני רוצה לראות את כל הגמרא. ממשיכה הגמרא ואומרת, ואימה בימי יוסף, שהרי גם הוא אמר, איפה הם רואים? ואני מדלג עוד כמה שורות, והגמרא אומרת, רבה אומר, איוב בימי מרגלים היה, שגם לגביו אפשר לעשות גזרה שווה, שהרי כתוב באיוב, איש היה בארץ עוץ, איוב שמו, וכתיבתם, ולגבי המרגלים, כתוב, היש בה עץ, עוץ, עץ. כמו שאומרים, זה לא גלט. אז אומרת הגמרא, מדמי, האם זה דומה? החעוץ, התם עץ. אומרת הגמרא, הכי כאמר, ככה צריך לקרוא את זה. הכי כאמר לו, הוא משה לישראל, ישנו לאותו אדם ששנותיו ארוכות כעץ, ומגן על דורו כעץ. זה לא בדיוק גזרה שווה פורמלית, אבל אם נתייחס לתוכן, אז מדובר באדם שהוא כמו עץ, שהוא ישר כמו עץ, והוא מגן על כל דורו כעץ. והגמרא ממשיכה ואומרת שאחרי כל האפשרויות הללו, דהיינו שאיוב היה בימי משה, או בימי יצחק, או בימי יוסף, או בימי המרגלים, הגמרא אומרת, יתווה ההוא מרבנן קמי דרבי שמואל בר נחמני ויתיב, וכאמר, ישב מישהו לפני רבי שמואל בר נחמני, ואמר, איוב לא היה ולא נברא, אלא משל היה. כשהגמרא אומרת, לא היה ולא נברא,
הכוונה שהוא היה ונברא. כלומר, הוא לא היה ולא נברא. אבל מה שהוא מייצג, אכן גם היה וגם נברא. ולכן, הגמרא ממשיכה ואומרת, רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוויו, שניהם אומרים, איוב מעולי גולה היה. איוב היה מעולי הגולה. כלומר, עולי הגולה זה התקופה שבה העולם החזלי הולך ומתעצב. הם רוצים להגיד, אנחנו מכירים אותו. אנחנו מכירים את המציאות הזאת. המציאות הזאת היא מציאות שאנחנו פגשנו בה. לא מדובר במשל. זה נכון, זה משל. אבל זה משל שבדור שלנו הכרנו אותו. כמו לומר, זה משל, אבל בכל דור אפשר להכיר אותו. ואולי, אולי זה המפתח להבין את המקור הראשון שלנו. כשהגמרא אומרת לנו שמשה כתב את ספרו ואת פרשת בלעם, אבל מוסיפה שגם את ספר איוב, אולי היא רוצה לומר שאי אפשר להבין את התורה באמת, ואני מעיז לומר, אי אפשר לקבל את התורה רק כתורה ובלי ספר איוב. כלומר, התורה חייבת להיות מובנת רק אם אנחנו ניקח את האפשרות שבכל דור המשל הזה צריך להיות מובן מחדש. אי אפשר שהתורה תהיה מובנת אם אנחנו לא נתייחס למציאות. והבעיה, כפי שאנסה להראות היום, היא שספר איוב הוא במובן מסוים, ואני אומר בזהירות, הוא מעין אנטיתזה לתורה. אנחנו צריכים להבין את ספר איוב כחלק ממה שאנחנו צריכים כדי להבין את התורה, גם אם זה לא עולה בקנה אחד, ודומה שזה לא עולה בקנה אחד. כדי להבין עד כמה זה לא עולה בקנה אחד, אני מציע שנפנה מיד אל הטקסט בעצמו. ונראה. פרק א' אומר ספר איוב. איש היה בארץ עוץ, איוב שמו, והיה האיש ההוא תם וישר, וירא אלוהים ושר מרע. ויוולדו לו 7 בנים ו3 בנות, וימקנהו 7,000 צאן ו3,000 גמלים, ו500 צמד בקר ו500 אתונות, ועבודה רבה מאוד, ויהיה האיש ההוא גדול מכל בני קדם, והלכו בניו ועשו משתה בית איש יומו, ושלחו וקראו ל3 אחיותיהם לאכול ולשתות עמהם, ויהי כי הקיפו ימי המשתה, וישלח איוב ויקרשם, והשכים בבוקר, ואלה העולות מספר כולם, כי אמר איוב, אולי חטאו בניי, וברכו אלוהים בלבבם, ככה יעשה איוב כל הימים. התיאור מתחלק בעצם לשלושה חלקים. תיאור הרקע מדבר על אדם ששמו איוב, שחי בארץ עוץ, לא בדיוק ברור איפה זה, אולי זה לא ברור, מפני שזה לא צריך להיות במקום מסוים.
והאיש הזה הוא תם וישר וירא אלוהים ושר מרע. מין מציאות מושלמת. ותרשו לי מיד לשאול. אנחנו לא מכירים אנשים כאלה? אנחנו לא מכירים אנשים שהם אנשי מופת? כמובן שאין אנשים מושלמים, זה ברור. וכמובן שאם המקרא מעיד על איוב שהוא היה איש תם וישר וירא אלוהים ושר מרע, זה רף שכמעט ואי אפשר להגיע אליו. אבל אולי זה בא כדי לתת איזושהי טיפולוגיה. הטיפולוגיה היא של איש מופת. ואנשי מופת אנחנו מכירים. אנשי מופת, כלומר אנשים שבאמת התנהגותם מעל למה שניתן, סליחה, מעל למה שניתן לראות בחיי היומיום, אנשים כאלה, אנחנו מכירים אותם. החלק השני כבר פחות ברור. לאיוב יש שפע מכל טוב. יש תיאור של משפחה גדולה, משפחה מאושרת, עושר רב, משפחה מאושרת באלף, עושר רב בעין, יש לו מכל טוב. ולמרות זאת, וזה חלק ג', איוב דואג האם סביבתו ממשיכה בקו של הישרות שהוא מנסה להנחיל להם. כמובן, זה ספק. אנחנו לא יודעים מה זולתנו עושה כשאנחנו לא איתו. אנחנו לא יודעים מה הילדים שלנו עושים. אנחנו יכולים לחנך אותם עד גבול מסוים מכאן ואילך, אנחנו לא יודעים. והספק הזה מקונן בליבו של איוב. ולכן הוא כאילו מקדים, כמעט אמרתי תרופה למכה, בעצם צריך לומר תיקון לחטא. והיה אם בניו חטאו חטא כזה או אחר, על כן הוא כבר מביא עולות, על כן הוא מנסה לתקן את מה שטעון תיקון. זה סיפור הרקע. אין, זה הרקע האישי של איוב. והיא היום, ויבואו בני האלוהים להתייצב על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם, ויאמר אדוני לשטן, מאין באת, ויען השטן את אדוני, ויאמר משוט בארץ ומתהלך בה. ויאמר אדוני לשטן, אשמת לבך אל עבדי איוב, כי אין כמוהו בארץ, איש תם וישר וירא אלוהים ושר מרע. כלומר, יש פה עדות של הקדוש ברוך הוא, לא פחות ולא יותר. שמת לב, הוא אומר אל השטן. לא בדיוק ברור מי זה אותו שטן. האם יש איזושהי מציאות שהיא מסוגלת לבוא עם בני האלוהים? או שמה הוא מייצג את מה שהמילה שטן מבטאת? כלומר, איזשהו מכשול, איזשהו קושי, איזשהו אתגור. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אשמת לב? בכל זאת. תראה, אפשר להגיע למצוינות ערכית, אפשר להגיע למצוינות נורמטיבית, התנהגותית. לא כולם מתנהגים בצורה שהיא פלוס מינוס. יש כאלה שהפלוס גובר על המינוס. ויען השטן את אדוני ויאמר, החינם ירא אלוהים? הלא אתה סחת בעדו ועד ביתו ועד כל אשר לו מסביב, מעשה ידיו ברחת ומקנה ופרץ בארץ. ואולם שלחנה ידך וגע בכל אשר לו,
אם על פניך יברכך, השטן מאתגר את אלוהים. ואומר לו, זה לא לחינם. זה נכון שהוא באמת בסדר. אבל למה הוא בסדר? הוא בסדר מפני שאתה בסדר איתו. כלומר, יש פה איזשהו דיל. אתה נותן לו משפחה טובה, עושר רב, את כל מה שאדם יכול לשאוף ולרצות, והוא מחזיר לך כמידה שאתה נותן לו. אבל אם אתה תפגע בו, נראה. במילים אחרות, הטענה של השטן איננה מתייחסת לאיוב, כך נדמה לי. השטן, ותסלחו לי אם אני מנסה לסנגר עליו, מנסה להגן עלינו, לא אתם, צדיקים. אבל אנשים כמוני, פשוטים, שיש להם, אתם יודעים, יום אסל, יום בסל. וגם ההתנהגות שלנו היא קצת, גם כן, אסל בסל. למה? כי המציאות שלנו היא לא סוגה בשושנים. ולכן, העובדה שאנחנו נמצאים במצב התנהגותי שהוא פלוס מינוס, הוא בעצם נגזרת של המציאות שלנו. ככה זה. לבני אדם יש עליות ומורדות, והתנהגותם היא התנהגות של עליות ומורדות. ולכן אי אפשר לבוא לבני אדם בטענות. ואם רק תעשה לאיוב את מה שאתה עושה לרוב בני אדם, אומר השטן להשם, אתה תראה שהוא לא יהיה שונה מכל בני אדם האחרים. אלא, ואני מדלג כי אני מניח שכולנו מכירים, אלא שזה לא עומד במבחן המציאות. סוף פרק א', כל הרכוש והמשפחה של איוב נעלם, נעלמת, והיה כלא היה. רק הוא ואשתו נשארים. אי אפשר אפילו לתאר מה זה אומר. אבל שוב אני שואל, ונדמה לי שזאת המשמעות שמשה כתב את ספר איוב. אנחנו לא מכירים את המציאות הזו? אנחנו לא מכירים אנשים שבין לילה עברו מאיגרא רמא לבירא עמיקתא? אנשים שהסתכלנו עליהם ואמרנו, הם חיים בגן עדן עלי אדמות. ובין לילה כל עולמם חרב עליהם. אם אנחנו לא נסתכל על ספר איוב בזווית הזאת, במבט הזה, נדמה לי שנפספס משהו. לדידי נפספס את העיקר. זאת בעצם השאלה. ושימו לב לסוף הפרק הראשון. אחרי כל האסון שפוקד אותו, פסוק כף, ויקום איוב ויקרא את מעילו, ויגוז את ראשו, ויפול ארצה, וישתחו, ויאמר ארום יצאתי מבטן אמי, וארום אשוב שמה אדוני נתן, ואדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך. בכל זאת לא חטא איוב ולא נתן תפלא לאלוהים. בניגוד לתחזית של השטן, איוב מתנהג גם בצערו בצורה מופתית. ושוב אני אומר, מפני שאנחנו הכרנו, אנחנו מכירים מציאות כזאת. אנחנו מכירים אנשים שחרף אסונות שפוקדים אותם, שום דבר ברף הערכי שלהם לא משתנה. מלבד כאב עצור,
מלבד קושי. אבל בנורמה, בהתנהגות, ברף הערכי, שום דבר לא משתנה. וכאילו זה לא מספיק. בא הפרק השני, סליחה, ואומר לנו. ויהי היום, ויבואו בני האלוהים להתייצב על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם להתייצב על אדוני. ויאמר אדוני אל השטן, אי מזה תבוא. ויען השטן את אדוני ויאמר, משוט בארץ ומתהלך בה. שימו לב שהשטן הוא תמיד שט בארץ ומתהלך בה. כאילו לומר לנו, הוא פוגש אותנו. הוא פוגש את המציאות היומיומית. ויאמר אדוני אל השטן, שמת לבך אל עבדי איוב, כי אין כמו בארץ איש תר, ירא אלוהים ושר מרע, ועודנו מחזיק בתומתו, ותסיתי ניבו לבלעו חינם. המקרא אומר פה דבר שכמעט אי אפשר לעלות על הדעת. אם תסתכלו ב... בגמרא שהבאתי, שנייה, תסתכלו בסוף מקור מספר 3, אני מדלג, אני מבין שאני לא אספיק היום עשירית ממה שרציתי, אבל לפחות שנראה את הדברים העיקריים. אומרת הגמרא בסוף, אמר רבי יוחנן, אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו, כאדם שמסיתין אותו וניסת. כלומר, אלמלא הגמרא אמרה דבר כזה, לא יכולנו אנחנו בעצמנו להעיז לומר דבר כזה. למה? למה? מפני שכאילו שהשטן מסית פה את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ניסת. כביכול, יש איזשהו אפשרות להביא את הקדוש ברוך הוא לידי התערבות מטורפת. והוא הסכים. השטן מפתה אותו והוא מתפתה. הוא הולך על הדבר הזה. בואו נתרגם את זה למציאות שאנחנו מבינים. אפשר להבין מציאויות כמו ש... ההיסטוריה שלנו הביאה דור אחר דור, אפשר להבין דבר כזה? הגמרא אומרת, אלמלא מקרא מפורש אי אפשר לאומרו. כאדם שמסידים אותו וניסת. כביכול, הקדוש ברוך הוא משחק פה תפקיד של אדם שאפשר להסיט אותו והוא ניסת. במילים אחרות, המציאות שלנו, המציאות שבה אנחנו חיים, ואני חוזר למקור מספר אחד, המציאות שאנחנו מכירים אותה היא לא רק המציאות שאנחנו מכירים, אם בחוקותיי תלכו ונתתי גשמכם בעיתם, ואם לא תשמעו, אזי וכו' וכו'. לא על זה מדובר פה. זה לא שאיוב לא שמע. זה לא שאיוב לא היה נאמן. זה לא שאיוב עשה דבר משהו לא ראוי. ואנחנו פה בתחילת פרק ב', אנחנו יודעים את ההמשך. בהמשך הפרק,
הקדוש ברוך הוא יגיד לו, אתה יכול להמשיך, רק אל תהרוג לי אותו. אבל כל השאר אתה יכול לעשות. והוא יכה בו בשכין קשה, כלומר, במחלות נוראיות, ואיוב יעמוד גם בזה. במילים אחרות, אם אנחנו רוצים לסכם את סיפור המסגרת, צריך לומר, ואני יודע שזה קשה לומר, אבל ככה אני קורא את אותה גמרא קצרה, אבל כל כך עשירה, כל כך משמעותית, כל כך אמיתית מבחינת הקיום האמיתי שלנו. הגמרא אומרת, המציאות לא עולה בקנה אחד עם מה שהתורה אומרת. במילים אחרות, אנחנו חיים במציאות שהיא, כפי שכתבתי בכותרת, היא נטולת משמעות. אנחנו נמצאים לעתים, ברוך השם, לא תמיד, אבל נאמר שהמציאות, נטולת המשמעות, היא צריכה להילקח בחשבון כחלק מן המציאות. משה כתב את ספרו, אבל הוא כתב גם את איוב. ואי אפשר להבין את ספרו מבלי להבין את איוב. ואי אפשר להבין את איוב מבלי להבין את ספרו. אני רוצה לצטט פילוסוף בן זמננו בשם ג'ורג' סטיינר. וסטיינר אומר שאין במקרא טרגדיה. סטיינר מתכוון לומר שאין במקרא טרגדיה במובן היווני. בטרגדיה היוונית יש מציאות טרגית. אני אנסה להסביר ממש בקצרה. המציאות היוונית מדבר על עולם מיתולוגי. בעולם מיתולוגי ישנם ריבוי אלים. הבעיה היא שיש את אל המזרח ואל המערב. אם אתה הולך למזרח, אתה מסתבך עם האל של המערב, ולהפך. יש את אל היום ואל הלילה. אם אתה הולך לאחד, אתה מסתבך עם השני. כלומר, אין אפשרות לצאת מהמעגל הטרגי. ובעצם אין אפשרות. החיים מוגדרים בטרגדיותם. לא כך במקרא. לא כך במסורת שלנו. במסורת שלנו אין מציאות טרגית. יש טרגדיה. וזה אחד, זאת אולי הקשה מכל הטרגדיות שיש במקרא. סטיינר אומנם חושב שהדמות הטרגית ביותר זה שאול, אבל נעזוב את סטיינר בשלב זה. אנחנו לא פה כדי לעיין בו, אלא כדי לעיין בספר איוב. ואין ספק שספר איוב הוא מהווה אחד התהומות הטרגיים ביותר. זה נכון. אבל זאת לא טרגדיה. זאת לא טרגדיה מפני שמשה כתב את ספרו ואת ספר איוב. כלומר, גם במציאות הזאת, גם אם אנחנו לוקחים בחשבון שהמציאות כוללת בתוכה גם חלק שהוא נטול משמעות, אין מחיקה של המשמעות. אי אפשר לקבוע שיש משמעות, אבל אין מחיקה של המשמעות. יש חיפוש אחר המשמעות. ודומני, וזה מה שננסה להוכיח עכשיו, דומני שהמחלוקת, שהשיח בין הרעים לבין איוב, תהיה מחלוקת בדיוק על הנקודה הזאת. איפה אפשר, או כיצד אפשר, לשוות משמעות לאותה מציאות שנראית
בלתי משמעותית, שהיא נראית נטולת משמעות. האפשר? האם אפשר? האם ואיוב, כמו שכתוב בסוף פרק א', הוא מקבל את הדין. הוא אומר, השם נתן, השם נקח, ישם השם מבורך, ואנחנו יודעים שלא עלינו בשעת אבל, זה נוסח שהפך להיות הנוסח שאנחנו צריכים לומר. איך אנחנו אומרים את זה? איך איוב אמר את זה? אנחנו לא יודעים. אנחנו רק יודעים שהתורה אמרה, ואיוב, בכל זאת לא חטא איוב ולא נתן תפלא לאלוהים. כלומר, ליבו, פיו וליבו היו אחד. בואו ננסה לראות, קודם כל, מה צריכה להיות התגובה. התגובה הראשונה תהיה התגובה של איוב כאשר הוא זועק. והזעקה מותרת בהחלט. בואו ננסה לפתוח בפרק ג'. ובעצם כבר בפרק ב', סוף פרק ב', בחלק האחרון, פסוק י' וישמעו שלושת רעי איוב את כל הרעה הזאת הבאה עליו, ויבואו איש ממקומו אליפז התימני, ובלדד השוחי, וצופר הנעמתי, ויוועדו יחד לבוא לנוד לו ולנחמו. ברור שמדובר בשלושה רעים, וגם ברור שהם באים ממקומות שונים. ללמדך הם מייצגים את האוניברסום כולו, את העולם כולו. זה לא אנשים שמייצגים תרבות מסוימת. הם מייצגים את המציאות באשר היא, את כל העולם. הם באים לנוד לו ולנחמו. וישאו את עיניהם מרחוק ולא הכירוהו, בשל צערו אני מניח. וישאו קולם ויבכו ויקראו איש מעילו ויזרקו עפר על ראשיהם השמיימה. וישבו איתו לארץ שבעת ימים ושבעת לילות ואין דובר אליו דבר כי ראו כי גדל הכאב מאוד. תארו לעצמכם, שבעה ימים ושבעה לילות הם נמצאים לידו והם לא אומרים כלום. מה אפשר לומר? הם כמעט לא הכירו אותו. הם רעב. הם לא הכירו אותו. הם לא הכירו אותו בגלל עומק כאבו. נכון, זה השכין. אבל לא רק. זה הכאב. זה כל מה שהוא עבר. גם את זה אנחנו הרי מכירים. לעתים אנחנו כמעט לא מכירים באותו אדם שהוא אין פניו כמו שהיו עד אתמול. ובכל זאת נדמה לי, ואני מעיז לומר פה בזהירות רבה, למרות שיש הלכה שאנחנו לומדים אותה מפה, שצריך לתת לאבל לדבר תחילה, אולי, אני אומר בזהירות רבה, ובייסוס מי אני. אבל אולי, כך שמעתי מידידי הרב יואל בן נון, אולי בכל זאת אפשר לומר שלעיתים כדאי לדבר. כדאי לומר משהו. כדאי לתת פתחון פה לאותו אדם שכבר לא מסוגל להגיד שום דבר. אבל הם לא מדברים. הם לא מצליחים או הם לא רוצים. ולכן, בתום השבעה ימים הללו,
בתחילת פרק ג' אומר המקרא. אחרי כן פתח איוב את פיו ויקלל את יומו. ויען איוב ויאמר, יאבד יום יוולד בו, והלילה אמר הורה גבר. היום ההוא יהיה חושך, אל ידרשהו אלוה ממעל, ואל תופע עליו נהרה. יגאלוהו חושך וצלמוות, תשכון עליו עננה. יבעטוהו כמרירי יום, הלילה ההוא ייקחהו תאופל, על יחד מימי שנה במספר ירחים אל יבוא, הנה הלילה ההוא יהי גלמוד, אל תבוא רננה בו, וכו' וכו'. מה איוב יכול לומר? הוא מבקש לומר שכל מה שהיה לו לא שווה את הצער שיש לו עכשיו. הוא שואל את השאלה הקיומית, למה אנחנו פה? ויש תשובה על השאלה הזו? הרי זה מה שאיוב מנסה לומר. האמנם אפשר לומר שיש? האם החלק הטוב הוא מעין משקל נגד החלק הקשה? איוב לא מקבל את זה. איוב מעיז לומר את מה שקראתי מקודם, שחלק מן המציאות, אולי לפעמים חלק ארי, זה מציאות שהיא נטולת משמעות. גם בסוף הספר, בפרק מ"ב, כאשר לאיוב תהיה שוב משפחה, איוב לא יוותר ולא יאמר שבכך הוא מוצא נחמה. הרי אין נחמה. הרי המציאות הזאת היא לא מאפשרת לנו להבין. זה מה שאיוב מתכוון לומר כאשר הוא מקלל את יומו. הוא מקלל את יומו, כלומר הוא מקלל את רגע הופעתו בעולם. אנחנו לא מבינים למה אנחנו פה. ועל רקע זה מעניין לראות את מה שיאמרו הרעים לאיוב. בואו נראה מיד בהתחלה את פרק ד', נראה איך שאחד לאחד, גם אליפז וגם בלדד וגם צופר, שלושתם ינסו לשכנע את איוב שיש מציאות, שיש משמעות. ודומני זה העיקר, זה המחלוקת העיקרית. הרעים מנסים לשכנע אותו. בואו נראה את פרק ד'. ויען אליפז התימני ויאמר, הניסה דבר אליך תלאה ועצור במילין מיוחל, הנה יסרת רבים וידיים רפות תחזק, כושל יקימון מלך וברכיים קוראות תאמץ, כי אתה תבוא אליך ותלה תגעדך ותבהל, הלא יראתך כסלתך תקוותך ותום דרכך. זכור נא מי הוא נקי עבד ואיפה ישרים נכחדו, כאשר ראיתי חורשי אבן וזורעי עמל יקצרו, מנשמת אלוה יובדו, מרוח אפו יכלו, שגת אריה וכל שחל, ושני כפירים נטעו. אליפז, מתחיל בדברי שבח, הוא רוצה להתחיל בטוב. הוא למד במכללה להכשרת מורים, הוא יודע שבאספת הורים צריך תמיד להתחיל במשהו טוב, אז אתה מתחיל לדבר על הדברים האמיתיים. אבל ברצינות,
הוא מתחיל בדברי שבח, אבל אז הוא אומר לו, בעצם, אתה מעלה על דעתך שיש עוול בעולם? אתה מעלה על דעתך שיש אי צדק בעולם? איך הוא אומר? נקרא את זה עוד פעם. זכור נא מי הוא נקי עבד, ואיפה ישרים נכרדו? נקיים לגמרי לא עובדים. ישרים לא נכחדים. ואם אתה עבדת, ואם נכחדו קרוביך, סימן שאתה לא ישר. כלומר, הניסיון של אליפז הוא להחזיק בכל זאת בעיקרון שיש, שחייבת להיות משמעות. אם אין משמעות, אז הכל נפרם. אם אין משמעות, אז איך אני יכול להתייחס אל התורה? הוא לא מדבר על התורה. אבל איך אני יכול להתייחס אל המציאות שהתורה מורה לנו כיצד להתייחס אליה? כלומר, הניסיון של אליפז הוא בהתחלה ניסיון רציונלי לגמרי. הוא אומר לו, אם לא, אין לנו כבר צירי התייחסות, אין לנו צפון, אין לנו דרום, אין לנו אפשרות להתייחס לשום דבר. ועל כן, אני מעדיף להשתיק את הכאב שלך ולשמור על העיקרון. כלומר, העיקרון קודם כאן לאדם. הכאב של האדם יישכח. העיקרון חייב להישמר. וכדי לתת משנה תוקף לדבר הזה, אם תסתכלו מפסוק י"ב ואילך, תראו שאליפז יעשה את מה שאנחנו מכירים בנסיבות שכאלה. אני קורא. פסוק י"ב. ואליי דבר יגונב, ותיקח אוזני שמץ מן הוא. בסעיפים מחזיונות לילה, בנפול תרדמה על אנשים, פחד קרעני ורעדה, ורוב עצמותיי יפחיד, ורוח על פניי יחלוף, תסמר שערת בשרי, יעמוד ולא אכיר מראהו, תמונה לנגד עיני, דממה וכל אשמע. האנוש מאלוה יצדק? אם מעושהו יתהר גבר, הן בעבדיו לא יאמין, ובמלאכיו ישים תהלה, תהלה. אף שוכנה בתי חומר, אשר באפר יסודם, ידקאום לפני אש, מבוקר לערב יוקטו, מבלי משים לנצח יובדו, וכו' וכו'. כאשר הטיעון הרציונלי לא עובד, עוברים לטיעון המיסטי. אני זכיתי לחזיון לילה. את מה שאני אומר לך עכשיו, אני ראיתי בחיזיון. כלומר, הייתה לי התגלות. האנוש מאלוה יצדק? מה, אתה לא יודע? אפשר לומר שאנוש יהיה יותר צודק מהקדוש ברוך הוא? אפשר להעלות דבר כזה על הדעת? טיעון ראשון מבחינה רציונלית, לא ראיתי שנקי עובד, שישר סובל. אבל ב' יש לי טיעון שלפיו
אני שמעתי, כמו שאומרים, מאחרי הפרגוד, הייתה לי התגלות, אני יודע. האם אנחנו לא מכירים את המציאות הזאת? האם אנחנו לא מכירים את הניסיונות של אנשים, לעתים רמי מעלה, לעתים בעלי תפקיד רוחני רם, אני לא אומר יותר. להסביר לנו במרכאות או בלי מרכאות, אירועים היסטוריים או אסונות שפוקדים אותנו היום, בכל מיני הסברים שאנחנו יודעים, אנחנו מבינים, ואם תעיינו בספר הזה והזה, ולעיתים בנגלה ולעיתים בנסתר, אנחנו נוכל להבין ולדעת. העיקר שהמסגרת תישאר. זה עיקר המחלוקת. המחלוקת היא שאיוב מבקש לומר, וואה, עוד לא התחלתי. איוב מבקש לומר את זעקתו. והיות וקיבלתי הודעה שאני לא הסתכלתי עד עכשיו על השעון, אז אני אומר שאצל איוב עיקר הבקשה היא כפולה. א', אני לא מבין. אבל ב', אני מבקש שהקדוש ברוך הוא יפנה אליי. אתה יודעים מה? אני רוצה לבוא איתו במשפט. כמובן, זה אבסורד. כמובן, אי אפשר, הרי מי ישפוט את הקדוש ברוך הוא. אבל איוב מאתגר ואומר, אני בוחן את עצמי. ייתכן שחטאתי? ייתכן. אבל תגיד לי על מה? תגיד לי על מה? הרי איוב לא קרא את פרק א' וב', אנחנו קראנו. איוב לא קרא שהקדוש ברוך הוא אמר עליו, איש תם וישר, שר מרע, וירא אלוהים, אנחנו יודעים את זה. הוא לא יודע. אבל כשהוא עושה את הבחינה הפנימית, את האינטרוספקציה האמיתית שלו מול עצמו, הוא יודע שהוא בסדר. הוא אפילו מוכן לקחת בחשבון שהוא כשל, אבל שיגידו לו על מה. והרעים האחרים, ואני ממש נאלץ לקצר, כי אני ארצה להגיע לסוף, הרעים האחרים, נכון? בלדד למשל, ידגיש את העובדה שיש שופט ויש משפט. ומכאן בלדד יגיע למסקנה והוא יאמר את זה. הוא יגיע למסקנה שאיוב חטא. כלומר, הוא בהכרח חטא. שהרי אם יש משפט ויש שופט, ואם יש גזר דין קשה, סימן שהיחד. אצל אליפז היה קול מיסטי. צופר יחזור על זה ביתר שאת. בלדד נשאר ברמה הרציונלית ואומר, אם יש שופט, אם יש צדק ויש תוצאה קשה, אזי המסקנה הלוגית היא שאתה בהכרח חטאת. ולכן מעניין מאוד לראות כיצד אחרי שלושה סבבים, וזה מה שיהיה. אני רק מבקש שלא תאמינו לי, תקראו את איוב מחדש. שלוש פעמים בשלוש סבבים
ינסו הרעים לחזור כל אחד על טיעונו בווריאציות מרתקות שלצערי הרב אין לנו זמן לראות. עד שבסופו של דבר, בהופעת אליהו, אבל ביתר שאת כאשר הקדוש ברוך הוא יתגלה, אנחנו נראה שהמקרא בסופו של דבר אומר אין אפשרות להבין. בואו נראה את הסוף. נתחיל בדברי אליהו, לא נראה את הכל, אבל בואו נראה לפחות את דבריו באמצע, בפרק למד וו. ויוסף אליהו ויאמר, קטר לי זער ואחבקה כי עוד לאלו המילים. אשא דעי למרחוק ולפועלי אתן צדק. כי אמנם לא שקר מילי, תמים דעות עמך. הן אל כביר לא ימאס, כביר כוח לב. לא יחיה רשע ומשפט עניים ייתן. לא יגרע מצדיק עיניו ואת מלאכים לכיסא ויושיבם לנצח ויגבעו. ועם אסורים בזיקים ילכדון בחבלי עוני ויגד להם פועלם ופשעם כי יתגברו. ויגל אוזנם למוסר ויאמר כי ישובון מאבן. אליהו אומר שהעיקרון של הצדק חייב להישאר, גם אם אני לא יכול להצדיק אותו בכל מקרה קונקרטי. מדוע? מפני שאם העיקרון הזה ילך, אזי האפשרות של האדם לשאוף למה שהוא יכול להיות, זאת תלך. ונדמה לי, ואני אומר את זה כך, בעוד הרעים רצו לשמור על העיקרון של הצדק האלוקי מול האדם, אליהו, שמייצג את כל הנבואה, מבקש להשאיר את האדם במרכז. וכדי שהאדם יוכל להיות במרכז, הוא חייב לדעת שיש עיקרון של צדק. ובמובן הזה, אליהו מהווה הד נאמן לאיוב. איוב, בזה שהוא ביטא את מחאתו, אמר, אני רוצה להבין, מפני שאם אין עיקרון של צדק, אזי למה אני אוכל לשאוף? כלומר, חייבת להיות מסגרת שמאפשרת עיקרון של צדק, ובו זמנית לדעת שהמציאות לא הולמת את העיקרון הזה. לזה הגמרא קוראת משה כתב את ספרו ואת ספר איוב. כלומר, אנחנו חייבים לדעת שמצד אחד אנחנו לא יכולים לוותר על העיקרון, ובו זמנית לדעת שהמציאות לא יכולה להיבחן על ידינו כתואמת את העיקרון הזה. וכאשר אנחנו מגיעים לתשובתו של הקדוש ברוך הוא, לתשובתו מן השערה, אזי זה בדיוק מה שהשם ממשיך ואומר.
ויען אדוני את איוב מן הסערה ויאמר, סליחה, אנחנו בפרק למד ח'. למד ח'. מי זה מחשיך עצה במילין בלידת? אזור נא כגבר חלציך ואשאלך והודיעני. איפה היית ביוסדי ארץ? והגד אם ידעת בינה. אני ארצה להתמקד בפסוק המאוד מפורסם הזה, איפה היית ביוסדי ארץ? מה זה יסוד? כאשר אנחנו בונים בית, החוזק של הבית יהיה תלוי ביסוד. היסוד חייב להיות עיקרון של צדק. אם היסוד הזה לא נמצא, אזי הבית לא יוכל להיות. אבל מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זה בעצם הדבר הבא. איפה היית ביוסדי ארץ? אני קבעתי את העיקרון הזה. העיקרון הזה שחייב להיות מצד המציאות, חייבת להיות מציאות של ערכיות, את זה אני קבעתי. כיצד יהיה העולם? את זה אתה צריך לבנות. במובן הזה אנחנו יכולים להבין מדוע הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר מבקר את הרעים. מפני שהרעים ביקשו לראות את העיקרון הזה לא במסד אלא בבית. ואילו איוב דאג על המסד. אין אפשרות, דקה, אין אפשרות להבין את המבנה של הבית. אנחנו חייבים להסתפק בתודעה שאת המסד הזה, האפשרות של עולם מתוקן, הקדוש ברוך הוא קבע. האם המציאות תהיה או לא תהיה כזאת, אנחנו לא קובעים. מה שאנחנו כן קובעים, זה שאנחנו צריכים לקחת את המסד הזה, ולנסות לבנות עולם טיפה יותר מתוקן. לא על ידי הצדקת המציאות, אלא על ידי תיקונה. מי ייתן ונגיע לכך.